אהלן לכולם. טוב, הווידאו הבא הוא סיכום של ספר שנקרא מיני הביטס של סטפן גויס נראה לי, אבל הוא לא מהסיכומים האלו שאתם מכירים אותם שמישהו פשוט לוקח וסכם את הספר, אלא ממש תובנות ואיך אני מיישם את זה ביום יום שלי. יש מצב, אני לא בטוח, הסתכלו בתיאור, שאני הולך לפתוח משהו מיוחד לסיפור הזה, שפשוט יש פה 100% הצלחה ואני רוצה שאנשים יצליחו. זה יהיה בתשלום, אני עוד אראה. בינתיים קחו את הסיכום, תהנו, תבדקו אם יש, ומי שרוצה דרך אגב משהו כזה, תוכנית כזו, שירשום לי בתגובות אם זה ביוטיוב, בפייסבוק, איך שבא לכם. טוב, ככה. אז קודם כל, הספר נקרא Mini Habits של סטפן גויס. אתם יכולים למצוא אותו באמזון, אני לא שמתי אפילו לינק, חפשו. אני שמתי את כל מה שאני כרגע מדבר עליו שכתוב בתיאור. התובנות בו כל כך חזקות, שפשוט זה התחלה של סדרה של ספרים שאני עכשיו לקחתי ולומד, ואני פשוט מוציא אותם החוצה, אוקיי? הספר הוא בעצם פתרון מושלם להטמעה של הרגלים לאנשים עם כוח רצון נמוך. שתכלוס הוא מסכים עם העובדה הזאת שנגמר לכוח. מכירים את זה, נגמר לי הכוח? זה נכון, כי הכוח רצון שלנו מוגבל. אז זה הגיוני שנגמר לכוח. קודם כל, צריך להפסיק לעשות פעולות גדולות מדי ולהיקשה. זאת אומרת, אם אתם מתחילים, נגיד, לרוץ כל יום 5-10 קילומטר, ואתם פתאום מפסיקים כי אתם אומרים, וואלה, זה קשה, אני לא מספיק, אז זה לא טוב. צריך להתחיל ממש ממש בקטן, ואני אדבר על זה עוד שנייה, איך אני עשיתי את זה. זה בעצם עובד לכם את הביטחון העצמי ואת המסוגלות. דבר השני, פעולות גדולות דרך כלל הן מגיעות ממוטיבציה גדולה, אוקיי? מוטיבציה גדולה יש בהתחלה, אוקיי? אחרי זה נגמרת, אז בעצם ברגע שנגמרת המוטיבציה, נגמר הסיפור, אתם מפסיקים, שזה על הפנים. זה מה שקורה דרך כלל לכולם, כולל לי, דרך אגב, איך הגעתי לזה. במקום להגדיל לעצמכם בעצם יעדים גדולים שאולי תצליחו ואולי לא תצליחו, אני מגדיל לעצמי יעדים סופר נמוכים. לצורך העניין, היעד שלי ברמה של סחיבות צמיחה בבטן, הוא שתי סחיבות צמיחה ביום, ועשר בטן. אף לא עשיתי את זה, עשיתי הרבה יותר כל פעם, אבל זה היעד. אין מצב שאני לא עושה את זה. אין כמעט אדם שיגיד לעצמו עם כזה יעד הוא לא יעשה, מה זה לוקח? דקה? אבל זה יוצר הרגל שאתם עושים. עכשיו, אדם נורמלי, אלא אם היה לו יום מטורף, שזה הגיוני, עוד אני אעשה את זה, אבל לרוב הוא פשוט יעשה את התוכנית שקבע לעצמו. לצורך אני קבעתי לעצמי חזרות של 3 פעמים, בטן, מרפקים וגב, כרגע, לחודשיים הקרובים. בסופו של דבר, הטמעת הרגלים עניין של זמן. הספר בעצם לוקח קטע כזה של הרגלים, פשוט פורס את זה ברמה מטורפת. בעצם אין עניין של חייב ערוץ ביום או כמה חייב, יש מינימום מסוים של חייבים, אני נגיד חייב ערוץ 500 מטר ביום מינימום, בינתיים רצתי 5, 3, 1 ו-4, סתם דוגמה, בכל יום, שהמטרה שלי זה בעצם להגיע ל-5, יכלתי ערוץ 5, אבל מצאתי עצמי תירוצים, ובגלל שאני יכול לפי הדבר הזה ולא חייב, אז לא עשיתי פה פחות, הכל טוב. בסוף, ברגע שאתה מתרגל את ההרגל, אתה גם מתחיל להשתפר, ואתה תגיע לידים שלך, ואז נעלה את זה גם ליותר. אוקיי? אבל אני חייב 500 מטר, סך הכל עד שזה ירגל. שכיבות צמיחה, את עכשיו, אפילו חני אשתי הצטרפה אליי, ואני פשוט עומד ביד, עושה את זה כל פעם, פשוט יותר נוח לי מאשר לרוץ, כי לפעמים יש ימים פה עם גשם, אז אני אורחה מדי, ודברים כאלה, אז אני מספיק, אני כרגע בקוסטה ריקה מקליט הווידאו הזה. אז מה שרוב הגורים אומרים לכם בעצם, שחייבים לעשות פעולות מסיביות כדי להצליח, זה נכון, אבל הם בעצם גורמים לרוב מוחלט להיכשל. כי בעצם הרוב מוחלט יש את המוטיבציה התחלתית, אבל אין את הכוח רצון כרגע מספיק גדול בשביל בעצם להתמיד. הגיוני סך הכל, נכון? אז אנשים נכשלים, מרגישים כישלון חרוץ, וזה מה שגם אומרים למי שנושר, שאתה לא מספיק חזק בראש, נכון? אומרים לכם את זה. אז גם אני הייתי אומר את זה תכלס. אבל זה בדיוק מה שגורם לנזק, ובעצם לוקח לי המון זמן להתאושש מזה. הייתם רוצים 100% הצלחה, נכון? אז בוא נמשיך שנייה הבאה. משהו מפרט. בעצם התמעה של הרגלים גדולים דורשת מוטיבציה וכוח רצון גבוהים מאוד. מי שאין לו, ימצא בעצם אין ספור תרוצים, לא לעשות, עסוק מדי, עייף מדי, מכירים את זה, כואב לי, מלא תרוצים. השינוי בספר הזה ברמת החשיבה הוא אדיר. הוא בעצם מבטל את העניין של מוטיבציה, מתרכז בבנייה של הכל תחת הכוח רצון, והוא טוען שזה מוגבל לכוח רצון. אתה צריך להתחיל בדברים שבעצם לא דורשים כמעט כוח רצון. הוא נבנה בעצם
והוא בעצם עורק את העניין של המוטיבציה. לא צריך מוטיבציה שלפעמים לא קיימת. המוטיבציה בעצם מה שמכשיל אותנו. אין לנו מוטיבציה, מכירים את זה? אין לי מוטיבציה, זה נכון. לא תמיד יש מוטיבציה לכל דבר. ככה זה עובד. לכן שמתחילים מדברים שדורשים כוח רצון קטן מאוד, כוח רצון מינימלי, נקרא לזה. כוח רצון, דבר שניתן לשיפור, זה כמו שריר, אוקיי? אפשר לשפר אותו, ובעצם זה שאתם מיישמים דברים אוטומטיים, נגיד תיישמו את זה, אוטומטי משפר את הכוח רצון שלכם. תשימו לב לזה. בואו נראה מה עוד כתבתי לי פה. שכיבת צמיחה אחת, נגיד, משפרת לכם את הכוח רצון, כי בעצם אתם רואים הצלחה. אוקיי? עכשיו יש כמה כללים שהם סופר נכונים שכל אחד יסכים איתי. פעולה או תזוזה או לקיחת פעולה יוצאת אחרי עוד ועוד פעולות. אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאתם מתחילים משהו, אתם לא, מי שיכול לרוץ נגיד 5 קילומטר ושם עצמו 500 מטר, בדרך כלל לא יפסיק אחרי 500 מטר, אתה ירגיש דביל. אז הוא כבר ממשיך הלאה. ברגע שאתם יוצרים פעולה, קודם כל האגו שלכם לא מאפשר לכם להפסיק, שזה בעצם מרגיש דביל. הדבר השני, יש חוק תנועה של ניוטון, ככה הם קוראים, זה חוק תנועה מספר 1, שבעצם ברגע שמתחילים תנועה מסוימת, רק אם משהו אחר יתנגד לתנועה הזאת, אנחנו נפסיק. לדוגמה, חוממים, אז אנחנו, טוב, חוממים, אנחנו נפסיק, אבל בסדר. בונים את זה, לא צריך להתחיל הכל ביום אחד, זה טעות של כולם בעצם, שמנסים הכל לבנות, יותר מדי חזק, יותר מדי מהר, ואז נכשלים איפשהו באמצע. הרגלים קטנים יוצרים אמונה של שינוי שהוא אפשרי, ובעצם אתם מתחילים לראות, וואו, פעם ראשונה אני רואה שאני מצליח להתמיד, איזה מגניב, נכון? אם יעשו פה איזה ניסוי על מי שמפחד מהכבישים, איך לאט לאט מראים תמונות, מתקרבים, ובעצם בסוף מחזיקים הכביש, אנשים שממש פחדו מהכבישים, ככה זה בדיוק בסיפור הזה. בניית הרגל, אנשים כאילו עושים פעולות קשות מדי בשביל לבנות הרגל. לא צריך לעשות פעולות קשות, זה הגיוני גם. צריך להתמיד. התמדה יוצאת הרגל, גם אם תרוץ קילומטר או 5 קילומטר, אתה תתרגל לרוץ. משם, ברגע שזה הרגל, אתה מתחיל לשפר את זה, זה כבר לא תלוי בכוח רצון. זה כבר פעולה אוטומטית, בגלל זה אנשים אומרים, אני חייב לרוץ. כאילו, חסר להם אם לא רוצים. עכשיו, מי שלא עושה ספורט, זה לא חסר לו, אין לי כוח. אוקיי, אין לי כוח. זה קשה לו. בקיצור, פעולה יוצרת תנועה שיוצרת מוטיבציה, יוצרת כוח רצון שבעצם לא נותן לנו להפסיק. פעולות קטנות מחזקות אמונה עצמית וגורמות לכם להתחיל לזוז, ופחות מאמץ, אותה תוצאה בעצם יוצאת, אוקיי? טוב, חשוב מאוד, תעשו את ההרגל המינימלי שממש חייבים לעשות מה שאתם מתחילים. הכי מינימלי, אתה רוצה לקרוא ספר, דף אחד ביום, חצי דף ביום, שורה ביום. הכי מינימלי שאתם יודעים שאתם תעמדו ב-100%. אומרים שהרגלים לוקח לפתח בין 21 יום ל-218 יום, הממוצע 66, אני לא חושב שזה בכלל רלוונטי. בעצם ברגע שאתם רואים ש... איך כתבתי את זה פה? ברגע שהמוח שלך אומר, או, שכחתי לרוץ. שכחתי לקרוא, הרגל הוטמע, אוקיי? אתם יכולים די מהר להמשיך הרגל הבא ולהטמיע אותו. יש מישהו שכתב לי שככה הוא יטמיע ב3 שנים, 14 הרגלים שעושה אותם עד היום, עם 100% הצלחה, זה מטורף, אני מתעצמי איך זה ישפיע על החיים שלו. בעצם התחלת תנועה נותנת לכם את האופציה להמשיך, לא מחייבת, בעצם, זה שעשיתם כבר את המינימום, אתם כבר בהצלחה, ובעצם אתם רוצים לשפר את ההצלחה הזה, כל מיני דברים קטנים כאלו שהמוח שלנו פשוט עובד ככה. מומלץ להגדיר בין 1 ל-4 הרגלים בכל פעם שאתם רוצים לשפר. אל תלכו ליותר מדי הרגלים, כי גם אז תיפלו. אני כבר שמתי לעצמי 3 הרגלים שאני רוצה לשפר. רוצה לרוץ כל יום 5 קילומטר? לא הרבה. 5 קילומטר, אני לא על עצמה לטון. 5 קילומטר ביום זה מספיק לי לגמרי. סט עם אימונים של שכיבות צמיחה. רוצה להגיע לאזור מסוים של בטן, שכיבות צמיחה, כפות מרפקים, וחיזוק הגב, שזה חשוב לי. ולקרוא כל יום 5 עמודים מינימום מתקצי ספרים. זה כרגע מה שחשוב, יש לי כרגע 28 ספרים שמתכן לקרוא, וגם עליהם אני אעשה את הסרטונים האלו. איך אני עושה את זה? אני שם לי בטודויסט, יש לי כזה תוכנת טודויסט, אני שמתי לינק למטה. מי שרוצה יכול לרשם בחינם. ובעצם אני שם לי דיילי כזה, שאני חייב, כמו כל המשימות שאני חייב לעשות, אני חייב לשים את זה דיילי. אני לא מחבר את זה כמו שיש כאלו שאומרים, אתה חייב לחבר את זה להרגל אחר במהלך היום. אני לא מחבר את זה לשום הרגל. אבל פשוט כי אני סומך על עצמי שאני חייב לעשות את זה בטודויסט, כי אני עושה משימות אחרות גם בטודויסט שאני חייב לעשות. אומרים שאם נגיד תחברו את העניין של הספורט לזה שמצחצחים שיניים, יהיה לכם יותר קל להתמיד. יכולים לאמץ את זה. עוד משהו שאני לא עושה, אני לא נותן לעצמי שום פרסים על זה שאני מצליח בהרגלים. אני חושב שאני אפרגן עצמי מספיק במהלך היום מה שבא לי, אני לא חושב על שום פרס שאני יכול לתת לעצמי,
שאני לא נותן לעצמי ביום יום, אז פשוט ויתרתי לעניין הזה כרגע. הולך לי מדהים מצוין עכשיו. שוב, אני לא יודע אם תהיה איזה קבוצה מסוימת, איזה פרויקט מסוים. אם אתם שומעים את זה כרגע ואתם רואים, תחפשו בתיאור משהו להירשם אליו. אם אין, אז תרשמו לי אם אתם רוצים. וזה הכל. אם אתם שומעים אותם בפודקאסט שלי, אז תעשו עקוב בפודקאסט. אם אתם שומעים את זה ביוטיוב, תעשו עקוב ביוטיוב. אין לי פה כל מיני אנימציות לדברים האלו. וזה הכל. תודה רבה. יאללה ביי. אם אתם רוצים לספר הבא, אז שוב, תעקבו. פודקאסט או יוטיוב, תקבלו את הספר הבא. יאללה ביי.